מפספסים עם יגאל שילון. שלום, שלום לכם כאן באולם, שלום לכם בבית, תודה לכם, תודה. מישהו יצא מכאן היום על ארבע עם מכונית הפרס שלנו, יש לנו תוכנית מאוד חגיגית, יש לנו קהל יוצא דופן, כי הגיעו אלינו חיילים מכל הארץ, חיילי מרכז הובלה. יש לנו חיילים מקורס מקים מגל. יש לנו חיילים מבה"ד 20. ויש לנו מד"סים ממגדל העמק. היום תוכנית קדושת הפתעות. יש לנו קליפ שהכנו במיוחד לערב הזה. יש לנו עוד הפתעה מאוד גדולה שלא נגלה אותה. ויש לנו גם היום הרבה שופטים, מיטב שחקני התיאטרון בארץ, הם השופטים שלנו, ובואו נציץ ונראה מי הם. יש לנו חבורה של מבקר המדינה בקאמרי. שחקני תיאטרון גשר בשלוש אחיות. הבנות של תיאטרון באר שבע. ולסיום, בוסטן ספרדי באבימה. אנחנו נגיע אליכם. ויש לנו כמובן גם מתחרים. הייתה לנו בעיה, לא ידענו מה החזה יגיד, יהיה גשם, לא יהיה גשם. לא ידענו איפה למקם אותם, בחוץ קר. אמרנו, יש מחסן תפאורות לרשת. כל התפאורות של רשת שם. בואו נמקם את המתחרים במחסן. אהלן. אהלן, מי זה? אני סמי. לא, לא, אני סמי. אתה סמי. ואני ציון פיקטלי. סמי וציון, אתם התפאורנים שלנו. וזה סמי הגבוה. מה קורה שם אצלכם? הכל בסדר, מה קורה אצלכם? אצלנו שמח, עם מי אתם נמצאים באולם? מה זה משנה לך, מה זה עניינך? אוקיי, אני אגיד לך, אנחנו נמצאים פה עם כל המתמודדים, כל אחד חולם על האוטו, אבל איך אמרת, רק אחד יצא על שש. נכון. והנה יש לנו פה בכל הזה, תיתן להם קלפליפ, קלפליפ כזה? אוקיי, תודה. תודה בינתיים. בכל תוכנית יש לנו שלושה שופטים מחוזיים. היום החלטנו, במקום שלושה שופטים מחוזיים, שופט עליון אחד, הסנדאפיסט ישראל קטורזה, בוא אלינו. מה נשמע קטורזה? בסדר, איך הלבישו אותי, אה? יפה, יפה. לאונרדו דקפריו, לא? מה אתה אומר? אתה יודע, יש לי, היה לי תקלה הבוקר, התלבשתי ככה כדי לבוא לכאן, וראיתי איזה דודה שלי שנראית. כן. אז אמרתי לה, תגידי, את לא שיחקת בסרט טיטניק? אמרתי לי, אני? אמרתי לה, כן. אמרתי לי, לא, מה פתאום? אמרתי לה, את שיחקת בסרט טיטניק? אמרתי לי, לא שיחקת? אמרתי לה, זכה, אוניית טבע. קטורזה עוד יספר לנו הרבה סיפורים, יש לנו הרבה הרבה תוכנית, תוכנית הגמר המפוארת, אבל כל זה אחרי הפרסומות, חכו לנו. פספוסי, בגמר הגדול. חזרנו. קטורזה, מישהו סיפר לי שאתה היית ספורטאי שהיית צעיר. בטח, הייתי משחק סנוקר. לא, לא, הייתי משחק כדורגל או משהו, זה לא נכון? כן, כן, הייתי... אוהב ספורט. אוהב מאוד חולה. אוהב לאירועי ספורט. חולה על מכבי עירוני אשדוד. אנחנו הכנו לכבוד התוכנית הזאת קליפ מיוחד. מי שהולך היום בארץ לאירועי ספורט, כאילו שהוא הולך לקונצרט, כי האווירה היא פשוט נהדרת, אין אלימות, הכל נהדר. אמא שפלן שרה שיר מדהים, ואנחנו הכנו קליפ מיוחד לערב, ספורט, לא כל כך אלים, אבל משעשע. Yeah.
איזה רוגע בספורט. קטורזה, אתה אוהב ללכת לכדורגל, להסתכל? אמרתי לך, תראה, אני חולה על כדורגל, ויצאתי, אני, אין, כל החיים שלי זה כדורגל. נשים, לעומת זאת, לא אוהבות כדורגל. נכון, יש פה אישה, בחורה שאוהבת כדורגל? אין, בורא, בודדות, אני אגיד לכם, הייתה לי איזה בחורה, הייתה לי בחורה ש... אין, היא וכדורגל זה לא הולך יחד. ותדעו לכם, אם מישהו אוהב כדורגל והוא חי עם מישהי שלא אוהבת, זה פיצוץ בבית, פיצוץ. היא הייתה אומרת לי, אני לא מבינה מה אתה מוצא במשחק הזה. 22 מפגרים רצים אחרי כדור. אני אומר לה, ואני מפגר אחד שאני רץ אחרייך. עכשיו, אני אומר, אתם לא רוצות לראות, אל תראו, אבל אל תפריעו לנו. דווקא באמצע השידור החי, היא פתאום אוהבת אותך כמו שבחיים היא לא אהבה אותך, בחיים. די, די, זה עושה צמרמורת, די. אתה רואה כשבא לי לא בא לך? בא לי, אבל לא עכשיו, תעזבי אותי. ואז שאלת, בא לך משהו לאכול? לא רוצה כלום, שעה וחצי, אני צר, כלום. יהודית התקשרה? לא יודע, לא יודע, לא יודע, עכשיו תני לי לראות. ואז אתה מרגיש את הסכנה הכי גדולה, היא פתאום אומרת לך, תעשה מקום. שבין, שבין, נגמר שם פרק 600. עכשיו, הדבר החמור מכל קורה, היא פתאום מתחילה להתעניין. מי משחק? מכבי חיפה, מכבי תל אביב. אליפות עולם. אין, אליפות עולם. שאלוהים יענים אותך, זה בשבילי יותר מאליפות. מי אלו הירוקים? מה זה משנה? זה עוד לא הבשילו. זה חיפה, חיפה. אז הצהובים זה תל אביב. אה, יפה, חשבתי את הזה. ואז אתה צועק, אתם צועק, גול, היה אחרי חמש דקות. גול, מה גול? זה אילו חוזר, מה גול? נשים, נשים, תודה. באמת, מה עוד הדבר שאני שונא נשים? לא שונא, חס וחלילה, אבל הן מעצבנות במיוחד בחורף. בחורף תמיד לאישה קר. עכשיו, היא לא תלבש בגדים, היא מה אכפת לה, היא לובשת מינימום בגדים. היא סומכת עלינו, אנחנו לבושים עגלו. ואז כל הבילוי לבעל. יאללה, קחי, יאללה, קחי. אתה חוזר הביתה כפוף, עכשיו, גם בלילה, תגידו אמת או לא, הם גונבות צמיחות. אין, ואי אפשר לקחת את השמיכה חזרה, אין, הביאה לך וואחת קשירה, אין, אי אפשר. עכשיו, ברוב חוצפתה היא עוד קמה בבוקר, לא נרדמתי כל הלילה. את לא נרדמת, אני משתין ברד, היא לא נרדמה. תודה רבה. קטורזה הוא לא השופט היחיד שלנו, כמו שסיפרתי, מיטב השחקנים של תיאטרוני ישראל, השופטים שלנו, ובואו נכיר אותם אחד לאחד, בבקשה. אנחנו בתיאטרון הקאמרי, מבקר המדינה, ואנחנו פוגשים את יוסי גרבר, ולידו רולנדה שגרן, שלום רולנדה, לידה גדי רבינוביץ' הידוע משמש, ארז בן ארוש, מתחנו אותו לא מזמן, רמי ברוך והגדולה מכולם, קרן מור. אוי, גדול. ואנחנו באים לתיאטרון גשר, ניתן לנו שבעה מהשחקנים של שלוש אחיות. מי איתנו על הבמה? אני דורית לברי, אני משחקת את נטשה, הגיסה הרעה, אני לא אחות. מי לידך? לידי יושבת יבגניה דודינה. מה, את משחקת יבגניה? אני משחקת את משה, אחות הבינונית. הבינונית. אני אפי בן צור, משחקת את אירינה, אחות הצעירה, ולידי יושבת... נטליה ויטוליביץ' מנור, אחות הבכורה. אני אמנון וולף, משחק את... את מי משחק? את סוליוני. וסיל סדומי. כן. איגור מיר קורבנוב. כן, סגן אלוף, גרשינו. אני ישראל דמידוב, או סשה. אני משחק את אנדרי, אח של האחיות שלי. האם ראיתם את הקטעים, בחרתם את הקטעים, אתם יודעים מה המקום ראשון שלי, שלישי שלכם? כן. אנחנו נגיע לכם יותר מאוחר במהלך הדברים, בינתיים תודה לכם. אנחנו מגיעים לבאר שבע, ארבע שחקניות נהדרות, והראשונה, אורנה פורת, שלום אורנה. שלום. באיזה הצגה את היום? אני הייתי בנשים הפיניקיות, ועכשיו במלכת היופי של לינן. זה אירלנדי מודרני צעיר.
את ראית הקטעים, בחרת, אל תספרי לנו בינתיים מה הבחירה שלך, ולידך שושה גורן, שלום שושה. שלום. איזה הצגה את? אני בירח שחור של תיאטרון באר שבע, אני משחקת את סעדה. ומעלייך שרון שחל, שלום שרון. באיזה הצגה אנחנו פוגשים אותך? אנחנו, אני וחברתי רם מסינגר, שלום. אנחנו משחקות בהצגה שקוראים לה מפתח לשניים, הצגה קומדיית מצבים, מאוד מצחיקה. חברות הכי טובות, שעושות הרבה בלגן לכל הגברים שבסביבה. יופי, אנחנו מודים לכם בינתיים, אנחנו נגיע לכם עם הבחירה ונתראות לכם בינתיים בבאר שבע. ביי. ואנחנו באבימה, בוסטן ספרדי, רביעיית השחקנים, מי איתנו? את מי אנחנו רואים שם? יש לנו כאן את גלית גיאת. יש לנו כאן את דפנה הרמוני. מה התפקיד שלכם בהצגה? דפנה היא... דפנה היא לונה, לונה. לונה. לונה בסלוניקאית. וגלית גיאת היא ויקטוריה המקסימה שלנו כאן בבוסטן ספרדי. ורובי פורת שובל היא הגברת קסטל. מדאם קסטל בשבילך. סולטן. ויש לנו... אנחנו קודם כל... גיא זוארץ, זה מבחר התפקידים. זוארץ, כוכב חדש ומבטיח, תזכרו את השם. חברים, האם צפיתם בקטעים של התחרות שלנו? ראיתם את הקטעים? בטח. אז אנחנו עוד מעט נגיע אליכם לדעת מה הבחירה שלכם. בינתיים תתכוננו להצגה, נבין שלכם הצגה הערב. כן, בהחלט. אז תודה לכם בינתיים, ואנחנו נגיע אליכם יותר מאוחר. להתראות. תודה. אתה בסדר? אנחנו כבר מתחילים בתחרות, רק עוד חוב אחד. רק מישהו אחד יצא מכאן על ארבע, ויש לנו עוד שני פרסים. בואו נספר מהם שלושת הפרסים למקומות הראשון, השני והשלישי, בבקשה. הקטע שיגיע למקום השלישי יזכה במכשיר וידאו של מץ תוצרת גרמניה, מתנת חברת מץ. הקטע שיגיע למקום השני יזכה בטלוויזיה סטריאופונית תוצרת מץ, 29 אינץ' עם היפרבנד, מתנת חברת מץ. והפרס הגדול לפספוס הנבחר הוא פז'ו 306 XN מדגמי 99, עם מנוע בנפח 1400 סמ"ק. חבילת תוספות ואחריות לארבע שנים, מתנת חברת דוד לובינסקי בע"מ, יבואנית פז'ו וסיטרואן בישראל. וגם ברדיופון של חברת בלאומפונקט, מערכת המשלבת בתוך מערכת הרדיוטייפ מכשיר טלפון סלולרי GSM, וכן מערכת מיגון לרכב תוצרת חברת בוש, מתנת חברת לדיקו. ולהשלמת הפרס, טלפון סלולרי נוקיה מסדרת 5100, מתנת יורוקום תקשורת סלולרי. ציון וסמי, מהו הקטע הראשון ומי המשפחה הראשונה, בבקשה? הקטע הראשון, משפחת פחימה. מי? פחימה? פחימה. פחימה, עמכם בחוף. כן. את מי אני אראיין? אותך. אתה הילד שתפס בזקן, האבא. תשמע, כפי שידוע לך, ברית מילה זה אקט מאוד קשה. כן. אני בטוח שגם לך עשו את זה. לא, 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 אני עשיתי בפאקס. ולכן, המוהל ניסה מאוד להכיב לילד, הילד החזיר לו את זה בחזרה. אוקיי, אתה זוכר שתפסת לו? אתה זוכר? באיזה גיל היית כשתפסת לו את הזקן? כמה זמן אתה בצבא קבע? ילד, תירגע. זה משפחת פחימה, אנחנו נראה אותם. רק רגע, אתה יודע באיזה מקום אתה נמצא? מהי התפאורה שאתה... התפאורה היא של בן כספית על הבוקר. רשת על הבוקר. שאתה רואה כל בוקר. כן. הוא והמנחה, סיוון דורון, שהיא שינתה מדורון לסיוון, ואחרי זה יש את האיש שמסבירה על ההריונות, של למה שווה להיות בהיריון 40 חודש, ואחרי זה יש בכלל כל הבוקר הזה מלא. רגע, איפה השותף שלך? זה מתחיל מהדשא, אחרי זה זה בחנייה, אחרי זה זה באולפן, זה יוצא לגרז. תגיד לי למה אתה צועק. אני מפריע לסמי, חבר שלי. תעבור הלאה. אנחנו נעבור ונראה את הקטע הראשון, קטע מספר 1, מה יש לך? אוי, גדול, גדול. מי? שהנימון שתופס לרב את הזקן. כן. זה יפה שהוא תפס לו רק את הזקן. מה הייתה הבעיה אם הוא היה לוקח את היד ומוריד לו את היד? הוא לא רוצה להרחיב לילד. הוא לא רוצה להרחיב לילד, הוא מחריב לו במשמו, אבל לא ביד. שם הוא מחריב לו, ואת זה הוא לא יכול... ראינו את הקטע, ראינו מה שחקני התיאטרון אמרו.
וזה הזמן של הקהל כאן להצביע נקודה אחת, שתי נקודות או שלוש נקודות על קטע מספר אחד. קטורזה, איך נראה לך התינוק והמוהל? קודם כל, כמה דברים יש לי להגיד על הקטע הזה. קודם כל, אם שמתם לב לתינוק, היה חסר פה שיער, הוא רצה להשלים. עכשיו, דבר שני, פשוט זה לא פייר מה שעשיתם. לא הראיתם את הוידאו עד הסוף. בסוף הוא מעביר את הילד לאימא, וגם שם הוא מושך לה בזקן. מה אתה אומר? זה דבר שני. עכשיו, דבר שלישי, אני לא מתפלא. תראה, היום אתה רואה את הפרסומות, לוקחים תינוקות, אחרי שהם אוכלים את היוגורט הזה, הם הולכים לחדר כושר. נכון. אז אין פלא לזה. תראה תינוקות, היום הם בריונים. עוד כמה שנים האבא יגיד לתינוק, מי בא אליי ויגיד לו, עזוב, השרירים דפוסים, אין לי כוח. כן, נקודות כאן באולפן, קיבל הקטע הראשון מה יש לך. 530 נקודות והוא המוביל. חבר'ה, יש לנו מוביל חדש, אין מה לעשות. התרגשות גדולה, התרגשות גדולה, אין לך מושג, אנחנו פשוט בהקדמת הבחירות בהיסטריה פה. קטורזה, בשלב הזה אנחנו נעצור, יש לנו עוד הרבה מתח, אנחנו ניפגש אחרי הפרסומות, חכו לנו, אל תלכו לשום מקום. נתראות. מישהו יצא מפה על ארבע. באיזה תפאורה אתם הולכים לשבת עכשיו? לא שמעתי, תדבר לשופרת. לאיזה תפאורה אתם עוברים עכשיו? יש לנו את ריקוד מכונה. מה שמי? סיגי כזה. סיגי, מאיפה את? מגני אבני. מאיפה מכונת כביסה? החברה, כמה זמן היא גרה אצלכם במכונה? בת כמה היא? והיום היא בת שנה. היום היא בת שנה. היום היא בת שנה. האם אתה עד למה שקרה בבית? עובדה, עם צבי קפי. סליחה. איך זה קרה הדבר הזה? היא פשוט כל פעם, זמן הפעלת המכונה, היא החליטה לקפץ ולרקוד. קטע מספר 2, המכונה, ריקוד המכונה. זה שהשכנים למטה. עבוד את זה! מה שרוקדת זה סיפור שאני מכיר מהבית, זה לא כך יצחיק אותי, אני לא יכול לומר את השם שלה. להורים שלי הייתה מכונה כזו, בדיוק, שגם הייתה מקפצת, זאת אומרת, הייתה מתחילה ברגיל ובסחיטה הייתה מגיעה לסלון. זאת אומרת, זה היה מין בילוי כזה של המשפחה. מה שמדהים בו זה שאין בו אף בן אדם אחד. בעצם זאת מכונת כביסה שכאילו הוציאו אותה מסרטים מצוירים, והיא לגמרי אנושית, וכידוע הרי כלבים, תינוקות ומכונות כביסה תמיד גונבות את ההצגה. זה קרה לי בבית. יש לי מין פלטפורמה קטנה למכונת הכביסה, ויום אחד היא התחילה לרקוד, והיא ירדה מהפסים, לא מהפסים, אבל מהפלטפורמה, וזה מאוד לא נעים היה. אז זה לא יצחיק אותי בקטע, זה יצחיק אותי. שמחה לעד בקטע. הילד נראה סחוט. הילד סחוט, היסטרי. הרי למה הם צילמו את זה? אתה יודע מה הסיפור? הם צילמו את זה כי הטכנאים לא האמינו להם שזה קורה, וזה קורה בכל בית. תמיד כשהטכנאי בא, פתאום הטלוויזיה עובדת, ואת לא נעים לך. אתה נראה פתאום לא נעים, וכשהוא הולך, בא לך להגיד לטלוויזיה, חכי, תראי מה זה, ככה אתה עושה לי, עד שקניתי לך מזנון חדש, ככה אתה עושה לי, חכי, עכשיו שבועיים עונש, את תהיה על ערוץ אחד, שבועיים עונש. באמת, כאילו... וזה עונש קשה. וזה עונש קשה. כן, ואנחנו נראה כמה נקודות נתתם כאן באולם לקטע הזה. ריקוד המכונה, 480 נקודות, מקום שני. ואנחנו... באיזה תפאורה אנחנו עכשיו? איפה אנחנו נמצאים? בסט של איזה תוכנית? כרגע אנחנו בתפאורה של התוכנית של דן שילון. אנחנו... בשידור חי. כן, נמצאת איתנו ציידת נמרים. משפחת פוקס, לפי דעתי. שלום, משפחת פוקס. ספרי לנו על מה המתכנה, על מה המתכנות. אוקיי. אחותי הייתה במדינת הילדים. זה נמר שלם או חצי נמר? אוקיי. אחותי הייתה במדינת ערוץ הילדים. דברי מה נקודתי, מה את עושה בערוץ הילדים? אחותי, לא אני. אחותך. מה היא, איך היא נכנסה לשם? מדינת הילדים. כן. אז היא שיחקה שם, ואימא שלי צילמה אותה ואני. כן. כל זה מה שאת אומרת חשוב כרגע?
ממש. לא, ממש. זהו, זה אני קדמה. יופי. בואו נראה את קטע מספר 3, צרות טובות, בבקשה. שתי עלמות יפות וטבעות. היו תמיד כל כך דומות, כל כך דומות היו העלמות. זה היה בשביל האחי, אני כל כך הסתעתי איתו, כך אהבתי איך שהוא מתנפל עליי. גם אתה היית רץ אחרי שתיים ביחד? אפילו יותר. אני אוהבת לראות ילדים, וזה תמיד יפה לראות איך ילדים משחקים. זה משהו, משהו, אי אפשר פשוט, זה גם עצוב, גם מצחיק, זה אליס, וזה, יש הכל, כאילו, יש פגישה, דברים פשוטים, פרידה, ותשוקה, ואהבה, קנאה, יש הכל. זה משהו, אפשר לראות שעתיים. אני פשוט מעריץ ילדים שמקטן יודעים מה הם רוצים. מקטן. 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 מקטן אתה פה עובד יותר. אנחנו ראינו צרות טובות, ראינו את השופטים, אתם עצבים, אחת, שתיים, שלוש, וכתוב זה, יש לך משהו להגיד. כן, קודם כל, לדעתי, אם הילד הזה יצא לארצות הברית, הוא יהיה נשיא. למה? עכשיו... אני שמעתי שהגננת ישבה עם כל הילדים והסבירה להם, שאלו אותה איך ילדים באים לעולם. אז היא אמרה להם, החסידה מביאה את הילדים. אז הילד הזה קם ואמר, עכשיו אני מבין, למה תמיד שאבא שלי עושה סקס עם אמא שלי אומר לה, אחר כך אופי לי מהעיניים. צרות טובות וקבל בעולם, 318 נקודות, בינתיים מקום שלישי. מחיאות כפיים, עוד הכל פתוח. חברים במחסן, מה נשמע? איפה אתם? או, זו תוכנית רצינית, איפה אתם נמצאים? עכשיו אני כרגע בפוקוס, תראה שאני מציל אותו בשנייה. נמצאי הצלה של... שלום, מה שמך? הודיה. הודיה, שמאוד יפה. מה אנחנו הולכים לראות? אנחנו הולכים לראות קטע שצולם בערב יום עצמאות האחרון, באילת. צוות בידור? כן, צוות בידור. חייל שנופל ו... הבטחתם יונה קטע מספר 4. לפני שנופל הבחור, החייל, לא, החייל שנופל, העמדה, מאוד הרשימה אותי, העמדה של השיר השלום הזה, העמדה, בלי קשר, זאת אומרת. את עשית גם דברים כאלה שהצטלה? לא, זאת אומרת, עשיתי מול המראה, אבל זה היה מרשים, בבית מלון, אחלה, מאוד מצא חן בעיניי, התוכנית אומנותית, כן, בעמדה. אז אני מאוד, מאוד הצחיק אותי, הבטחתם יונה, בתור אחת שהייתה בלהקה צבאית ובאה מתוך העמדות המאוד מסוימות שמתאימות ללהקה צבאית, יודעת שאחרי שמישהו נופל מהבמה בצורה כזאת, להמשיך להיות רציני זה בלתי אפשרי. אני נשפחתי, אני פשוט נזכרתי בכל הדברים שאני עברתי, ברצינות, הציונות והנפילה. וגם הפאפוס, פאטוס הזה עם ה... חיילים שם, כן? זה ממש טרגי פרס, זה מתחיל, זה כמו בחיים, זה גם אמיתי. הבטחתם יונה, זה אחלה קטע, כי זה נורא מזכיר לי כשאני הייתי בלהקה צבאית, אני נפלתי כמעט אותו דבר, רק לי נכנס מסמר בתוך הרגל. וזה היה נורא, אבל זה הצחיק אותי. למרות המסמר שלך, זה הצחיק אותך. כן, כן, זה נורא מצחיק, יש איזשהו ביטחון, וכאילו אתה ניגש לשם, אתה... נופל, אבל הוא המשיך יפה. ועוד בשיר כזה. כן, הוא בשיר. ניצחתם יונה, אתם מצביעים, אחת, שתיים, שלוש, קטורזה. איך הוא נפל?
באמת, אני בטח הוא חזר הביתה, שאלו אותו איך הייתה הופעה, אומר נפילה. אנחנו נראה כמה אתם כאן באופן זיכיתם את הבטחתם יונה. 365 נקודות, מקום שלישי. מה שמך? מירב. מירב, שלום לך. מה תפקידך בעניין? אני האמא של הילד. הוא מקסים. אתה ה... אבא של הילד. לא נורא, לא נורא, זה מאוד יפה. מה שמך? חן. סתם, מהמשפחה התפלחת וזה. בן דוד, ואתה? אני אמנון. אמנון, אתה הנהג, אני מבין? מה הקטע? מה הקטע? הקטע צולם במושב גון נשייה. סתכל לשם, סתכל לשם. במשק של האדון הזה. כן. ושמנו את הילד הקטן ב... שמנו את הילד הקטן בתוך הדיר. והוא עוסק עם הטלאים ושתה מהמכונה שיוצאת להם לאכול. מה שאני לא מבין, איך הילד לא פחד להיכנס לדיר? זה לא ברור לי. זה מה שרציתי גם אני לשאול. איך הילד לא פחד? ספר לנו. הילד גודל מגיל קטן עם כלב גדול בבית ו... הוא חשב שזה עוד כלב. כן, וגם לילד יש לשעשוע תנין ופיל גם בבית. אנחנו נראה את כלב מספר 5, תו הדרים בבקשה. שלי זה על יד הכבשים ועל יד הדיר, ואני מתחברת מאוד לתינוק הזה. יעני, כל הילדים שלי גם גדלו ככה, ואני בוחרת בקטע הזה. לא, אל תגידי מה אני בוחרת בינתיים. אני לא אגיד, נו, הוא אמר לי לא להגיד, אני לא אגיד. איזה קטע אני בוחרת. הקטע של הילד הוא בעיניי לא פספוס, להפך. אני הייתי נותנת לילד ולהורים שלו צלש על ההעזה האדירה להיכנס לדיר הגדעים. ולילד רואים שהוא ישראלי לכל דבר, הוא ידע איך להתגבר על כל המכשולים, איך שהוא תופס בסוף את הבקבוק, וידע ויודע להכיל את עצמו גם מלבד הגדעים. בתור סבתא הייתי בהחלט מכניסה גם כן את הנכד לתוך הנגדים. זו אהבת הקטע. מאוד. לא, המעיזים שלא, זאת אומרת, לא, שלא, פשוט נראה לי שהילד יכול... לא, לחלות בפה ובטלפיים. עוד מה זה אסון, באמת. לא הגייני, לא הגייני. ואנחנו כאן באולם מצביעים, 1, 2, 3, קטורזה. ילד נכנס לדיר עיזים, מה? קודם כל, היה לי פעם מקרה כזה, רציתי להיכנס, אמרו לי דיר בלק. אבל קודם כל, שמעתי שהבן אדם של הבמאי שעשה את רוקד עם זאבים, ראה את הקטע הזה, והולך לעשות עכשיו סרט שוטה עם עיזים. זה הולך להיות סרט דל תקציב ודל שומן. יפה. אנחנו נראה כמה אתם נתתם כאן לקטע הזה. שטו הדרים מקבל באולפן. 371 נקודות, מקום שלישי. עדיין מה יש לך מוביל בריקוד המכונה, ואנחנו בחדר המשתתפים. מה קורה שם? ערב טוב, שלום לכם. אנחנו מכינים לכם קופטה. זה התפאורה שלך, עינת ארליך. רק מכל זה. מה אתה אומר? כן, אנחנו פותחים את זה כמו בתוכנית של עינת ארליך. אתה הורג את הדבר הזה קודם כל, ופותח לו במעי הגס. מה שחבר שלי עכשיו עושה סמי, הוא עושה מזה שניצל דק ללא הודעה מוקדמת. אנחנו לוקחים כאלה, שלושה למלמליות כאלה, מדובר על זה, על חומר נפץ פלסטי, דוחפים כאן, משקנים את זה, זה בדיוק מה שיש בתוכנית של ענת. הוא אוכל בשר חי מילדות, אני לא רוצה להפריע לו. אנחנו מאירים אותו, קום, קום! עוטפים את זה. עכשיו, כל זה, אתה לוקח את כל זה... מה יצא מזה? מה יצא מזה בסוף? לא, אז אתה שם אותו ככה. כן. וכמו בסרט פסיכו, דופק. וזה...
אתה מכניס את זה לתנור? כן, ומה יוצא? זה אחרי זה מהתנור יוצא חי, יש לנו פיל שאפשר לקחת אותו לספארי בחזרה. כן, מה הקטע הזה? הקטע, גם לי אין מושג. בוא נשאל. תן לי רק לזה, אתה התפלחת. שלום, מה שמך? נתן. נתן, יופי. אנחנו, אני מבין, עם משפחת פרדר, שמכינים קובל, שהם מתמחים בעשיית קובל לעומת הקציצה שלך. נכון, בוא ספר לנו מה קרה לך. זה היה בחג הפסח, פשוט ניסינו להכין משהו חדש במשפחה. שהוא מה? קובה. קובה איזה? קובה עיראקי. קובה עיראקית, ומה העדה שלכם? אשכנזים. לא נורא, ניסיתם, לא מי יודע מה הלך, יותר לא תחזרו על הדבר הזה. לא. כל אחד יתעסק בדבר שלו. אנחנו נראה, קטע מספר 6, קובה. נוצר בפנוכו, ככה, לא הרבה, סוגרים, ומגלגלים. אוקיי. כן. עוד טיפה אתה מוציא אותם. ואז אני אשים לך את הרשת לידך. מה קורה? למה זה קרה? קודם כל, זה מקרה חמור. אני חושב שיש פה פשלה של כוחות הביטחון הישראלים. זה פעם ראשונה שעולה פצצה עיראקית לאוויר, בלי שיש שם פטריוט או משהו כזה. אבל חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, זאת פשוט התקדמות. התקדמות. פעם, אנחנו היינו הולכים למסעדה לאכול, נכון? אחר כך באו השליחים, עכשיו האוכל בא לבד. אנחנו נראה כמה אתם נתתם כאן באולפן לקובה. 680 נקודות! רבותיי, יש לנו מוביל חדש. מי שיצא מפה על ארבע. פספוסים, הגמר הגדול. אוקיי, באיזה תפאורה אתה עכשיו? אנחנו בתפאורה של אחת מהתוכניות המקסימות של ערוץ 2 בשידורי שבט. איזה? רשת פרפם לימל. פרפם לימל, מגיע מחיאות כפיים לתוכנית של טל ברומן. כן. עם טל ברומן. ומי המשפחה? משפחה מאוד מקסימה, משפחת קהלני, אין שום קרבה לשר. יש להם קטע שהאישה תספר לנו עליו ממש בקצרה אם את יכולה. תודה, מספיק. אנחנו מוכנים לשמוע מה הקטע, מפרד גלני. במסיבת הברית של בני בן, שהייתה לפני 3.5 חודשים, הוזמן הרב חבר שלנו לרקוד. הרב טרנס? כן, רקד טרנס. והוא רקד, הוא רקד, ועד ש... ואבא נראה איך הוא רקד ולאן הגיע. אם הוא היה מרקד לצלילי משיח, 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 את אף אחד זה לא היה מצליח. אבל טרנס, והוא לא ידע, והוא לא ידע, זה העניין. טוב, מסכן, הוא היה שיקור. טוב, אותי מאוד הצחיק, הרבי המרקד שעף לתוך השולחן, שם אני פשוט נפלתי מצחוק. למה? אני לא יודע, הרצינות, הדבקות הזאת שהייתה בפנים של הרב כשהוא רקד, והדבקות שבה הוא נדבק לרצפה מיד לאחר מכן, אני לא יודע, אי אפשר להסביר. נפילה כנראה תמיד זה דבר מצחיק. אני סבלתי על רבא הזה שככה פתאום... סבלת? כן. למה סבלת? כי חבל שהוא ככה, הוא כזה בן אדם מכובד, מבוגר כבר, ופתאום כמו מטוס ככה, נפל. הרבי המרקד,
נתרכז לבחירת הקהל כאן באולפן, 1, 2 או 3, קטורזה. קודם כל, זה לא נכון שהיא אמרה שהוא לא שר משיח, משיח. אם היו מרים עוד קצת, אחרי שהוא נתקע, הוא צעק, אוי, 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 אוי. אבל אני חייב להגיד משהו, זאת בעיה של הדיסקוטקים בארץ, בגלל זה זה קורה. פעם לא היה את הדבר הזה, מוזיקה הייתה מוזיקה, הייתה רוקד בסבבה. הכל היה רגוע, לא היה בלגן, כמעט לא היה אנשים בדיסקוטקים. באמת, אנשים היו רוקדים מול מראה כאילו שיראים מלא אנשים, אין כלום. היום שמים לך את האור הזה, כולם טן, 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 מה קרה? מה קרה? שמים לך כולם ככה, נה, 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 האור הזה מבלבל. עכשיו, אתה לא יכול לרקוד עם בחורה, כל ערב היא ככה, מה העניינים? מה יש מה? מה קורה? אתה יוצאת מהדיסקוטק, אתה יוצאת מהדיסקוטק, מסתבר שהיא באמת כזאת, ואתה... הקהל כאן באולפן מגיע ל-458 וזה מקום רביעי. הכל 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 פתוח. מה נשמע שם, חבר'ה? עכשיו אנחנו נמצאים אצל משפחת... רגע, איזה תפאורה? אני רוצה להבין לאן הגעתם. אצל ניסים משעל, תוכנית על הכיפאק, אחת מהתוכניות המרתקות, הפוליטיות, החדשות שיש לנו. ומשפחת חנינייב, כמו שאני רואה מכאן. משפחת חנינייב, אני חניתי לידם. מה שלומד? אחלה. יופי, ואת איך קוראים לך? אחלה. רעות. רעות, ושמך? חווה. חווה. האמא? מרינה. מרינה? רדמילה. איך? רדמילה. את שייכת? כן, לא, היא פתאום נראה לי התפלחה בכלל, אתה יודע? אחת אומרת, גם אני ילדה שלהם, פתאום. מי הבעל הבית? אני רוצה להכיר בעל הבית. אלכס, אני קורא. אלכס קוראים לו... אלכס, דברי איתו רוסית באמת. יא, דבר, דבר. דבר, דבר. נהיה, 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 ספר לנו על הקטע, שאגב, זה קטע, אני לא רוצה להתערב. אל תתערב. בבקשה. מה, אתה יכולה להסביר לך בדיוק? כן, בבקשה. זה אחי הקטן, ב5 חודשים, והוא פשוט רקד למוזיקה. של מי? אלביס. פשוט הבולבול היה כזה, כן, ידידו. עכשיו יקרה אותך. אז הילד הזה הרס אותי. למה? למה, מה? כי אותי נורא מצחיק ריקודים מצחיקים, תנועות גוף מצחיקות, וזה נורא יצחיק אותי. חוץ מזה שיש לו... מה? לא משנה. לא, אבל זה קטע מדהים, הטיימינג מושלם. נכון, תינוק. אלוויס פרסלי, כן, אהבתי מאוד. מה שמוכיח שאלוויס הוא המלך כנראה לתמיד. הוא מרקיד תינוקות, גם היום. התינוק הזה, שרוקד לצלילים של אלוויס פרסלי, מה שרמי אמר. הכל מיותר, הוא ציין. אהבת אותו. השתגעתי עליו. נהרסתי ממנו. חברים, אתם מצביעים, קטורזה. אתה מבין בתינוקות. לדעתי, צריך לשמור לו את הסרט הזה, וכשהוא יגדל, כשהוא נכנס עם בחורה למיטה, גם ישים את המוזיקה הזאת. זה יהיה משהו... הצלחה מסחרת. זה יהיה הצלחה עולמית, עולמית. 384 נקודות, והוא במקום מפתיע, מקום חמישי לפי ההתלהבות, כאן חשבתי יותר, אבל הנה התוצאה, כן. דרך אגב, אני מאוד מאוד מתבאס כשאני רואה תינוקות ערומים בטלוויזיה, באמת, לדעתי, אני אישית מאוד מתבאס, כי אני מסתכל ואני מבין ששום דבר אצלי לא השתנה. אנחנו עוברים אליכם שם באולפן התפאורות. מהו הקטע הבא? איג'י מי חומסה ומי מכורי מעמד שונגים לך? מה פתאום? אוקיי. הקטע הבא, ספר לנו מה הקטע. הקטע הבא זה אידיליה משפחתית שצילמתי אצלי בבית, שזה התחיל במשחקי ידיים ונגמר בנפילה קשה, עם צחוק וכללות. ואחרי זה בוא נשאיר לראות איך אנחנו עם נבחר. אנחנו נראה את הקטע עד שהיא אידיליה משפחתית. זה לכלב נכון. זה לא, מאיר, מאיר, יאללה, יאללה! מה אתם צוחקים? היי, היי!
תשמע, זה מערכון יוצא מהכלל, זה פשוט מערכון טוב, זה כמו קטע מסרט, מאוד אהבתי את זה. וגם אהבתי שהתייחסה למצלמה הגברת שם, מאוד מאוד אהבתי את זה. תראה, אתה רוצה עכשיו בידוי? אני את בעלי אוהבת, אבל שם אני... השנאה הזאת יצאה לה פתאום, היא לא ידעה שיש מצלמה, אלא כל הטינה, כל התסכול, כל ה40,000 שנה שהיא חיה איתו. אז יצא לה. הבנת אותה. מאוד. זה מהבית אצלך? זה לא מהבית, זה משכנים. משפחה שלמה שנופלת מהכיסאות, וכל מה שקורה שם אחר כך, משהו כל כך ישראלי שם, נפלא. הטקסט. הטקסט, מה עומד לו שם? איך אני יכולה לקלל אותך עוד? אני לא סובלת אותך. יצא לה כל האמת ככה. לא, אבל אני חושבת שכולם מזדהים עם הקטע הזה. תגרום לשלום בית. ברשותך לא מתייחסת, אבל אם אותי היו מצלמים כך, אני לא הייתי יוצאת מהבית. אנחנו מצביעים עבור האידיליה המשפחתית. קטורזה, זה מוכר לך? קודם כל, אני חושב שזאת ההוכחה שכשאומרים שמרוקאים עצבנים, זה סתם דעה קדומה. זה לא נכון, זה בכלל לא נכון. עכשיו, המשפחה שם לא התחשבה, היא על הרצפה, מתה כבר עוד מעט, והוא ממשיך לצלם כאילו איזה כתב של ה-CNN, והוא, הכיסא, מה אכפת לו מהכיסא? עוד מעט הלאה שלושה. אנחנו נראה כמה נקודות אתם נתתם כאן לאידיליה המשפחתית. 767 נקודות. מדהים, עבר למקום הראשון. ואנחנו עם הקטע העשירי. צפניה, מהו הקטע העשירי? שלום, בוא נשב. אבא מאוד גבוה, אני צריך להתקשר אליו תכף. ספר לנו מה הקטע. במהלך מסיבת חנוכה בגן, שקד אחזה בנר בשתי ידיה. ותוך כדי ביצוע השיר, היא חשה צורך לגרד אב. ומחר ושני ידיה אחזו בנר, והיא הבינה שהצגה חייבת להימשך, היא מצאה דרך אלטרנטיבית לגרד אב. בוא ברשותך, העברית שלך פשוט הלחיצה אותי פתאום. איזה סיבה? אתה יודע, על זה אני ממש בשוק. בוא ברשותך, בקנה הממידה שעומדת לרשותנו, בוא נצלחם בבודיה. הצוות שאהב את זה בשביל זה, אהבתי, היו לפרצופים, אלה שזוכרים את דני קיי, נורא הזכירה לי את דני קיי, מה? אתה יכול לגוע עם הלשון באף? אני יכולתי. תשמע, בגיל, הגיל. זה סיטואציה מאוד תיאטרלי, זה דומה לכל הפאנצ'רים שפתאום... כבר הלך דבר כזה? לא, לא, לא אותו דבר, אבל משהו דומה כן. לפעמים קורה שבאמצע הצגה זבוב עומד פה, מה תעשי? הידיים שלך עסוקות בזה קטע רומנטי או מה? מה לעשות עם הזבוב הזה? אז מאוד התחברתי אליה, היא הייתה עם מימיקה מאוד מעניינת. אנחנו מצביעים כאן באולפן, קטורזה. קודם כל זה קורה המון, המון קורה דברים, לא רק עם האף, שימו לב כמה מקרים. קודם כל תמיד אתה יושב תמיד אצל אורחים, ופתאום מגרד לך בטוסיק. וכמה אנשים פתאום ככה בקורסה. נכון? כמה? עכשיו לחיילים, לחיילים זה גם קורה תמיד, פתאום מגרד את האצבע הקטנה, ויש נעל צבאית, ואיך הם יגרדו, אז פתאום אתה רואה את החייל, שמאל, ימין, שמאל, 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 כאילו ככה. עכשיו, הדבר הכי חמור, הדבר הכי חמור, אני לא מבין עם הדבר.
אבל הדבר הכי חמור, הדבר הכי חמור קורה כשמגרד לך בגב. ויש לי איזה דוד כל היום, גרד לי, גרד לי, גרד לי. עכשיו הוא הולך לקירות של הבית, נשבע לך, הרחיב לנו חדר. אנחנו נראה כמה אתם כאן נתתם לקטע העשירי. שי נזילות מקבל באופן 209 נקודות. רבותיי, יש המון נקודות. המצב הזמני שלנו בטבלה. אידיליה משפחתית מוביל, ואנחנו מגיעים לשיפוט. בתור זה מרגע זה, אתה הופך להיות שופט. נטל האחריות על כתפיך. מהו המקום השלישי שלך? למי אתה נותן 100 נקודות ולמה? המקום השלישי זה לרבי המרקד. אני פשוט אוהב אותו, ואני מת לפגוש אותו. אני מת לפגוש איתו כאן. אז קטורזה נתן 100 נקודות לרבי המרקד, והרבי המרקד הגיע ל-558 נקודות. מה קורה אצלכם שם? יד פל, איפה אתה? אני חייבת לומר... מה? תראו מי הגיע אלינו. הנה חמה מכבודה ובעצמה. תודה רבה לך. חמאמי, אנחנו ברשותך נגבור. אני למען התוכנית שלך יצאתי חולה, אתה רואה, אני עם הדמת. אני מבין למה אני רואה. נקודות, נקודות. כן. והברבונות שלי פשוט, הדנונה נגמר. מי שיצא מפה על ארבע. פספוסים, הגמר הגדול. השופטים שלנו, אל השופטים שלנו, ונתחיל בתיאטרון. תיאטרון הבימה, בוסטן ספרדי, האם הגעתם להחלטה? הייתה החלטה קשה. לא, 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 אני לא מוכן. רגע, הייתה החלטה קשה. החלטה קשה, ולא הגענו... לא הגענו למודעים. מה המקום השלישי שלכם? המקום השלישי זה... שני מקומות שלישיים. לא, לא, אחד אנחנו צריכים. אין, אין, בבימה לא. מקום שלישי שלכם, בבקשה. מקום שלישי שלנו זה... זה הילדה עם האח. כן, הילדה שמנסה ככה... הם לא מסכימים, אבל זה ילדים. אז 100 נקודות... מאה נקודות לקשיי נזילות, והמקום השני שלכם 200 נקודות למי? ריקוד. המכונה! טוב, אז אני איתה. אז אנחנו ראינו 100 נקודות לקשיי נזילות ו-200 נקודות לריקוד המכונה, ונראה איך זה מתבטא בטבלה שלנו. 200 לריקוד המכונה, מביא אותו ל-680, הוא מגיע למקום השני-שלישי יחד עם קובה. יפה. ואנחנו קופצים לעוד תיאטרון, תיאטרון גשר, שלוש אחיות, האם הגעתם עד שם להחלטה? באיזה שפה התווכחתם? רגע, באיזה שפה התווכחתם? בעברית או ברוסית? חלק וחלק. ובכן, מה המקום השלישי שלכם? מי מתנדב להגיד? המקום הזה שאני אגיד. אנחנו בחרנו את ילד ושתי בחורות קטנות. שרות טובות קראנו לזה, כן? שרות טובות זה נקרא. למה בחרנו את זה? כי זה, מצד אחד זה היה מאוד נעים, מצד שני זה היה מצחיק, ואפילו קצת למדנו מזה. מה למדת? להתייחס. ובכן, 100 נקודות אתם נותנים לשרות טובות, ומי מתנדב לספר על המקום השני? המקום השני מקבל... מספר 10 זה חנוכה. שיהיה נזילות. כן, זה היה נורא קשה לבחור, והיה כמעט הרביץ אחד את השני, אבל בכל זאת החלטנו, כן, זה מקום. אז 200 נקודות לקשיי נזילות, ולגבי המקום הראשון, תכף נחזור אליכם לשמוע תודה בינתיים. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו רוצים להודות לתיאטרון גשר, 200 נקודות לקשיי נזילות, יביא אותו ל-509 נקודות, אם אני לא טועה, אני לא טועה. ואנחנו עם עוד תיאטרון, תיאטרון בר שבע, בנות תיאטרון בר שבע, אם הגעתם להסכמה. כן, יש פה הסכמה גורפת. אחד, מקום שלישי. פשוט החלטנו, שרון תוכל להגיד את זה. הבטחתם, יונה. לא נכון, אנחנו דיברנו פה פתאום על קשיי נזילות. על מה פתאום? לא, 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 אני נורא מצטערת, מה זה קשיי? אני ממש, קשיי נזילות, רק שנייה. אחד, ואנחנו פשוט החלטנו את זה. בסדר, אין קשיי נזילות. אוקיי, קשיי נזילות, ברוב קולות במקום השלישי והמקום השני, שושה. הן רוצות לבושות. אנחנו שחקני, סליחה, שחקניות תיאטרון באר שבע, קבענו שבמקום השני מככבת המכונה, המכונה שרקדה. חברת הכניסה. וגם מי שצילם אותה. 200 נקודות מבאר שבע, ואורנה, עוד מעט נבוא אלייך לדעת מה המקום הראשון שלכם, בינתיים זה סודי. תודה לכם בינתיים. ביי. ובכן, בואו נתעדכן בטבלה.
ועוד 200 נקודות לריקוד המכונה, וזה יביא אותו ל-880 נקודות. יש לנו מוביל חדש. ואנחנו עם עוד תיאטרון אחד, תיאטרון הקאמרי, מבקר המדינה, מקום שני ושלישי. במקום השלישי, אידיליה משפחתית. אידיליה משפחתית, מהנקודות, יפה. במקום השני שלכם ניתן לרולנדה, אני מבין שזה לא היה קל. לא, היו כמה מתחרים, אבל במקום שני הלכנו עם הרבי אמרה כן. ו-200 נקודות לרבי המרקד, וזה מביא אותו למקום שלישי. המוביל שלנו הוא ריקוד המכונה, 880 נקודות. מה קורה אצלכם שם? יספל, איפה אתה? התרגשות גדולה. אני קניתי את המכונת כביסה הזאת כרגע, אני נוסעת איתה לאיטליה ממש כמו רכב, ואני רוצה לרעיין דווקא את הילד. שהילד אין לו קשר לקטע הזה, והוא לא יודע על מה זה. אני רוצה להפליא בפנינים ולשאול את האמא שאלה, ולדעת איך, מדוע, מתי זה קרה, האם הם עלו, האם הם תיאמו, האם ירשונו את זה, האם ידענו מתי אנחנו מתמודדים על הדבר הזה, והעוני גודל. אני טוענת שהחברה בישראל מבוטטת, וזה לא קשור על אלפבר בכלל. כן, דבר. ספרי לי, את מאושרת, את קורנת מאושר, לדעתך הצלחת לעשות מה שרצית? את מובילה עם המכונת כביסה הזאת? אני מקווה. את מקווה. כן. את בונה על האוטו? מאוד. לטווח קצר או ארוך? ארוך. אני חושב שזה מוקדם לחגוג. אם הייתי זוכה באוטו, הגברת חממי, זה מוקדם לחגוג, כי יש לנו הרבה נקודות, וכתור זה למשל, ברגע זה הולך להחליט למי הוא נותן 200 נקודות, מקום שני. את האמת, לא רציתי לתת, אבל פחדתי מהאימא. אז 200 נקודות לאידיליה משפחתית. אידיליה משפחתית, עוד 200 נקודות בקטור איזה. וזה מביא אותו ל-1,067 נקודות, ויש לנו מוביל, הם נראים לי די שמחים. ואנחנו עוברים אל המקומות הראשונים בתיאטרון, תיאטרון הבימה, בוסתן ספרדי, האם הגעתם לקונצנזוס? טוב, יש קונצנזוס, אני חושבת, לא בעניין הזה. יש לנו החלטה. כן, יש לנו החלטה. רובי, בסדר, בסדר, אין חברים טובים, אז... רובי, בבקשה. מה החלטנו שאני אגלה לי? אני אסייני לי את זה. הילד, הילד, עם הכלי המפואר הזה. וואלה. אתה הולך להיות... ובכן, מה הקטע? ובכן, את יכולה כבר להגיד, ריקוד מושחק. מה הקטע? ריקוד מושחק. ריקוד מושחק. ריקוד מושחק. תודה רבה לכם לריקוד מושחק. ריקוד מושחק מקבל מהבימה 300 נקודות. חממי, זה מרגש אותך. אני מדווחת אליכם מהבית הלבן כרגע. כן. מוניקה לוינסקי נפגשת עם הנשיא קלינטון. זה לא שייך אלינו. רגע, רגע, אנחנו רוצים לראות את הטבלה. אנחנו רוצים לראות שריקוד מושחל וקבל 300 נקודות ומגיע ל-684 נקודות ומטפס למקום הרביעי. מה אומרת המשפחה על זה? המשפחה בשוק. באמת, האבא לא מדבר בכלל, אז אני אעבור לילדה. הילדה בשוק עדיין גם. אז אנחנו נעבור לתיאטרון נוסף. אולי אתה רוצה מילה? תיאטרון גשר, האם הבחירה הייתה קשה? רק רגע, תעבור אליי! תיאטרון גשר, האם הבחירה הייתה קשה? היה קשה. לא, לא, לא. הגענו לעמק השוויון. עמק השוויון, נכון. מקום הראשון. אלוויס פרסלי. ריקוד מושחת. ריקוד מושחת. כל הכבוד לכם. 300 נקודות מתיאטרון גשר לריקוד מושחת. יש לנו עוד 300 נקודות לריקוד מושחת. חממי. הנה אתה רואה, תשים לב שלומת עליך, עדיין שוק, אין מה לומר. עדיין שוק. אנחנו ממתינים בחיליון עיניים לתוצאות של החיילים. החיילים הצופים. ואנחנו רוצים לראות את הטבלה. ריקוד מושחת עוד 300 נקודות מגיע ל-984 נקודות. מקום שני. עדיין מוביל. ואנחנו עם עוד תיאטרון, תיאטרון בנות, תיאטרון באר שבע. מה המקום הראשון? המקום הראשון פה אחד. חלב ומצליח. תודה לכם לבאר שבע. 300 נקודות לשתו הדרים ולהתראות בהצגות שלכם בבאר שבע. אווירה טובה במטה של ש"ס. מה אתה אומר? חבר'ה פה, ממש, אני רוצה לראיין את האבא. שהוא אבי אבות הרעיון, ואבי אבות יצירת הילד. חממי, אני מציע שתראייני אותו אחרי שאנחנו נראה לכמה נקודות הוא מגיע. אני שמח אותך. אני יודע, גברת חממי, עוד 300 נקודות לשתו העדרים, וזה מגיע ל-671 נקודות. מה הם אומרים שם, חממי?
מי? אני כבר לא יודעת מי. שטועה. יש שם, שם או פה, כאן. שטועה דרים. הייתי כבר במרחק נהיגה. שטועה דרים? כן. וראיתי שם כרגע. כמעט קניתי בית פה. ההליכה שלך זה משהו. תודה רבה לך. בבקשה. בוא תקשיב אליי. בבקשה. זהו, ספר לנו מה, היית מתרגש מהנקודות? ממש. עזוב אותי כבר, נו. בוא, בבקשה. על זה. בוא אחריי. לאן את הולכת בדיוק? The spokesman of the White House. אנחנו נעבור אל עוד תיאטרון אחד, תיאטרון הקאמרי. תראה, המקום הראשון שנבחר על ידי כולם זה עם הבולבול. התינוק המרגל. אתה לא הסכמת. הגלגול של אלביס. תשמע, אני... מאוד מסכם בין הסיפור עם הבולבול, אבל אני מאוד אהבתי יותר... מאוד אהבתי יותר את... אני אהבתי יותר את ההוא שמטפס על הבנות כל הזמן. ובכוח, טרח, בסופו של דבר, ההחלטה שלכם, ריקוד מושחת מקום ראשון, 300 נקודות, תודה לכם. ולתראות בהצגה במבקר המדינה. חממי, אנחנו ברשותך, אנחנו נבדוק קודם כל את הטבלה לפני שאת מדברת איתם. בואי נראה את הטבלה. זה מה שרציתי להגיד לך. יפה. אנחנו רוצים לראות את השלוש בנקודות. מתחיל להיות מעניין בצמרת. כן, מה יש להם להגיד? הנה, הילדה ממש רוצה להגיד, הנה אפילו אתה רואה, היא באה עם כבשה קטנה פה על הזה. כל הנשים הנושות נמרים וכבשות, ספרי לנו מה קורה אצלכם כרגע בבית, למרות שהמשפחה לא נמצאת כאן. קודם כל, אחי, ליאור, הוא במתח. ספרי לנו שהם תאומים, ספרי לנו. תאומים, תאומים. אה, יש שניים כאלה, יש שני רקדנים. יש לנו שניים כאלה, אחד לא מרקד עדיין, דברי לי. בני שנה וחצי. כן. ו... מה הם עושים בחייהם? אחד עורך דין. אתם מאושרים כרגע מהמעמד הזה? מאוד, מאוד. זאת אומרת, אין הצטערות שהצטרפתם אליהם. ממש לא. יופי, תודה רבה לך. אנחנו מצרפים מהגמר הזה של פספוסים שופט חדש, שופט שאנחנו שמחים לקבל אלינו, האינטרנט. מסתבר שעד היום הצבענו רק באמצעות הטלמסר, ומהפעם פרסמנו גם באינטרנט. דרך אגב, מי שרוצה לראות עוד הרבה דברים באתר של רשת, כולל הקטעים, ועוד כל מיני הפתעות באתר של אינטרנט, ויש גם תוצאות לאינטרנט. המון נכנסו, ודנה, נציגת האינטרנט, האם את על הקו? כן. דנה, אני מבין שהיו הרבה כניסות, כמו שאתם אומרים באינטרנט, ומה התוצאה המשוקללת של האינטרנט? ובכן, גולשי האינטרנט החליטו ככה. הקובה קיבלה 6 נקודות. 6 נקודות משוקללות, וזה מביא אותה לא להרבה, ל-686, כן. הבטחתם יונה, 13 נקודות. הבטחתם יונה, נשאר כנראה בינתיים במקום האחרון. הלאה. אידיליה משפחתית. המשפחה קיבלה רק 19 נקודות. 19 נקודות, וזה מביא אותם ל... 1,086 נקודות, כן. מה יש לך? 40 נקודות. מה יש לך? הזקן, 40 נקודות, 570 נקודות. קדימה. צרות טובות, 40 נקודות. צרות טובות עוד 40 נקודות, מביא אותו ל-458 נקודות, כן. ריקוד המכונה, 52 נקודות. ריקוד המכונה, 52, מביא אותו ל-932 נקודות. וואי, זה חשבון לי, טוב, הלאה. שיין נזילות, 65 נקודות. 65, מביא אותו ל-674 נקודות. עולה. הרבי המרקד, 67 נקודות. 67 נקודות הרבי המרקד, מביא אותו ל-825 נקודות. אנחנו מגיעים לרגע C, ריקוד מושחת, 389 נקודות. וזה מביא אותו ל-1,683 נקודות. יש! והדוז פועה של האינטרנט הולך לשתוע הדרים 500 נקודות. וזה מביא אותו בינתיים אל המקום השני עם 1,171 נקודות, מהפכים על מהפכים. יש לנו עוד שני שופטים, יש לנו שופט אחד שזה אתם. כן, יש לי גם, אני רוצה רק לומר את האתר. מה שנכון, נכון. www.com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 
דאט קום. ובכן, יש לנו שני מובילים, שני ילדים. תראי לנו מה את אומרת על השחייה. ריקון מושחז ושתי העדרים. חממי, אני מבקש, תארזי את עצמך וזה... תודה רבה. 100%. רגע, אין לך טלמסר? לא, אין לי כרגע, יש לנו עוד שני שופטים. טלמסר יהיה אחרי הפרסומות, אבל לפני זה אני עוד רוצה אותך קטורזה. המקום הראשון שלך, אני מבין שחממי הורסת אותך. 300 נקודות, למי אתה נותן? וזה אחריות רצינית מאוד, זה לא צחוק.
טוב, אז קודם כל יש לי תיאטרון גם בבית, תיאטרון בובות. והתיאטרון בובות בראשותה של דורין, הילדה, שאני מגדל, והיא בעצם ישבתי איתה כדי לבחור, נתנה 300 נקודות... ל? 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 ריקוד מושחת. ל-1973 נקודות, ויש לנו עוד שופט אחד עם המון נקודות, ומי שרוצה לדעת מי הוא זה שבאמת יזכה במפתחות המכוני שלנו, יצטרך לחכות עד אחרי הפרסומות. תגידו לנו. אל תפספסו. זה הולך תכף למישהו, אחד מהעשרה יקבל את זה. כן. ונשאר שופט אחד, שופט נורא נורא חכם, נורא ישר, נורא אמיתי, נורא משוקלל. אתם הצופים שהצבעתם והמון הצביעו, ואני רוצה לדעת, להתקשר לטלמסר ולשמוע מהי תוצאת הצבעה המשוקללת של הצופים בבית. שלום טלמסר. ערב טוב יגאל, ערב טוב לצופים בבית. ערב טוב, אנחנו במתח. אוקיי, אז לכל הצופים בבית זו הבחירה שלכם. במקום העשירי קובה עם 64 נקודות. כן, קובה, מחיאות כפיים, הוא כבר לא יזכה, הגיע ל-750. הלאה. האידיליה המשפחתית עם 64 נקודות. אידיליה משפחתית, 64 נקודות, כן. קשיי נזילות עם 124 נקודות. כן, והוא כבר לא יזכה, אבל... כן. הבטחתם יונה עם 162 נקודות. הבטחתם יונה עם 162. עבר מקום. מה יש לך עם 187 נקודות? מה יש לך עם 187 נקודות? עולה ל-757, כן. הרבי המרקד עם 236 נקודות. הרבי המרקד מגיע ל-1061 נקודות. צהרות טובות עם 238 נקודות. צהרות טובות מגיע ל-696 נקודות, וזה מביא אותו לא יותר מדי גבוה, כן? ריקוד המכונה עם 435 נקודות. ריקוד המכונה מגיע ל-1367 נקודות, מקום שני בינתיים. שטוע הדרים עם 730 נקודות. שטוע הדרים עם 730, וזה מביא אותו ל-1901 נקודות, ו... והמקום הראשון, ריקוד מושחת עם 1,000 נקודות. בואו אליי!
שלא נדע חיות, תגיד לנו תודה, פספסת, אישלת, אהו. נפלת, שלא נדע חיות.